רשב"י הגדול, אני יודע שהרבה אנשים לאחרונה מקבלים כל מיני טלפונים, אני בראשם, ואומרים לך, נר הישועות, בדרך אליך, הישועה בקרוב, הזה בקרוב, הנה הישועה מגיעה, הנה... אבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו, לא בשמי, כן? בשם גדולים הרבה הרבה ממני. מי שמשתמש בכבוד של תלמיד חכם ואומר, רבי מאיר בעל הנס יושיע אותך, הנה הישועה שלך מרשב"י. איך שרים על בר יוחאי? בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון. רשב"י בכבודו ובעצמו יבוא וישרוף את הבן אדם הזה, שישתמש בכבוד שלו ומחר נרות ב-1,800 שקל, ומחר כל מיני בקבוקים לעם ישראל הקדוש, שעשו מהנר נשמה הזה אלוה. רשב"י בכבודו ובעצמו יעשה את זה. תדעו לכם, זה לא אני אומר את זה. למכור לעם ישראל כל מיני לוקשים, בזמן שכתוב בתורה הקדושה מה שרשב"י אמר, שרק לשמור תורה ומצוות יכול להביא ישועה לאדם. רק שבת ישראל קודש תתקדש, תצטנע, זה יביא עליה את כל הישועה שיש. רק שגבר ישמור על עצמו, ברית, קודש, ילמד תורה, זה יביא לו את כל הישועה שיש. לא נרות ולא בקבוקים ולא הוראות ולא זה. כן, יש לך כמה שמות לתפילה? יש לך כמה שמות? כן, תרשמי. 1, 2, 3, 4, 5. תראה, אני יכול רגע לשאול אותך משהו? אומרת לי, מה, כמה זה יעלה לי? לא הרבה, כמה אתה יכול לתרום ואם אתה זה. צדיקה, אני לא מאשים אותך. בטח יש את אברך, בטח יש לך איזה 6, 7, 8 ילדים. אני לא מאשים אותך. אבל אל תהיה חלק מזה שמוריד את העם הזה לשאול תחתית. ונותנים להם אמונה בנרות. ונותנים להם אמונה בכל מיני דברים שיכולים רק לקחת אותם עוד יותר אחורה ולא קדימה. אל תהיה חלק מזה. יודע שקשה הפרנסה, אבל יש הרבה עבודות שאת יכולה לעבוד בהן. אל תהיה חלק מאלה שעכשיו הישועה שלך בדרך, אולי 12 פעמים בשבועיים האחרונים אני קיבלתי טלפונים. מאותו מספר. ואיך שאתה עונה להשארת השמות, הקש כך וכך. למה אתם עושים את זה? רשב"י בכבודו ובעצמו יבוא אליהם, תדעו לכם, בעולם הבא, ויכניס אותם לשמן שם, הטוב. לשמן הרותח.